ואני עכשיו יושבת פה עם אלדד פרי, יושב ראש ובעלים של חברת פרי נדלן. שלום אלדד. שלום, ערב טוב. מה שלומך, איך הוועידה עד עכשיו? האמת שהגעתי לא מזמן, נראה מאוד מרשים מבחוץ, אני בטוח שגם בתכנים. אכן כן. בוא נדבר קצת נדלן. הייתי רוצה לדבר איתך דווקא על נושא שמאוד מטריד אותי ולא ברור לי, נושא דירות קטנות. אני לא מצליחה להבין, כי מצד אחד יש את האוכלוסייה שדורשת את זה, כמו יש המון זוגות שמתגרשים, יש המון זוגות צעירים, יש המון רווקים צעירים, הרי גיל הרווקות היום הוא מאוחר יותר. מתארך. הוא מתארך ומתארך. יש המון מבוגרים שמסתפקים בדירה קטנה יותר. תוחלת החיים מתארכת גם. בדיוק. וכמובן שנושא המחירים, המחירים מאוד גבוהים, ואנשים, יש ביקוש גבוה יותר לדירות קטנות של 2-3 חדרים. לקבלנים וליזמים ברור שזה יותר משתלם, כי למכור שתי דירות של 2 חדרים זול, משתלם יותר, זה תמורה גבוהה יותר מאשר דירה אחת של 4 חדרים. אז איפה נוצרת הבעיה? איך יכול להיות שאין דירות קטנות? אין טבעות? את צודקת כמעט בכל מה שאמרת, זאת אומרת, הצורך הוא מטורף. זה לא שאין לגמרי טבעות, אין מספיק טבעות כאלה, והסיבה לכך היא שזה לא משתלם לעיריות לבנות דירות קטנות. מה שקורה עירייה, שתדעי, ככלל, תושבים זה לא משתלם לעירייה. בדיוק, לעירייה זה מה שרציתי להגיד, עכשיו, דירות בכלל לא משתלם, בואי ניקח, הם אוהבים מסחרי, ארנונה גבוהה. נכון, קחי שתי ורסיות. ורסיה אחת, דירה נהדרת, 5 חדרים, 150 מטר עם 60 מטר מרפסת. מי יכול לקנות אותה? זוג שהוא כבר עשה כסף בחיים. הילדים שלו, ככל שיש לו, ככל שיש לו ילדים, הם כבר אוטוטו מתחפפים, והולכים לגור עם החברה, ואני לא יודע מה. וסביר להניח גם שהוא לא מרובה ילדים. הוא לא זוג צעיר. בסיטואציה הזאת על 150 מטר, יגורו זוג הורים וילד גג שניים על דירה כזאת. אם ניקח את הדירה הזאת, 150 מטר, ונחלק אותה לשלוש דירות של 50 מטר, שלדירות נהדרות יש את זה בכל העולם, במנהטן, בלונדון, ואיפה שתרצי, רק בישראל אין. אין תקחי, מספיק. כמעט ואין, כמעט ואין. אז אם תקחי את אותם 50 מטר, ושלוש דירות של 50 מטר, את תכניסי שלוש משפחות, שזה בעצם כבר 6, אבל סביר להניח שיש שם לפחות ילד אחד או 2, אם ניקח ממוצע תהיה 10-11 איש, או 11 נפשות. אז איך יכול להיות? עכשיו, לעירייה זה ממש לא משתלם. אבל הממשלה מנסה לקדם את נושא הדיור, ולצעירים, ולמכור יותר, ולפנות דירות, וליצור יותר דירות, אז כאילו במלחמה הזאת. קודם כל יש שתי אפשרות. אפשרות ראשונה שפתרון יבוא מהממשלה, פתרון אחר שיגיע מהעירייה עצמה. למשל, עיריית בת ים, בשנים האחרונות יצרה טבעות שבהן היא מעודדת לבנות מגורים, והיא נותנת זכויות באמת ברמה של 500-600 אחוזים במער המרכזי אצלם, אבל מצד שני הם דורשים מסחר ומשרדים כדי להפוך את כל אזור העסקים שהוא היום תעשייה לאזור של מסחר ומשרדים. בסיטואציה הזאת, אם ייתנו בין 30-40 אחוז מגורים והיתר מסחר ומשרדים, היא תוכל להחזיק את עצמה. לכן כשאתה בא בעיריית בת ים ואומר אוקיי, אז אני רוצה אבל לעשות גם דירות קטנות, כי את זה אני יכול למכור. יגידו לך, כל עוד תשמור על התמהיל הזה, ותהפוך להיות כלכלי, אתה בונה מלכתחילה משהו שלא מסבך אותי כעירייה, אז זה ילך. אבל הטבעות האלה לא נמצאות, לא ראיתי עדיין באף עיר אחרת. והסיטואציה היא, כשאתה מגיע לעיר עם בקשה לקחת את אותו מטאז' ולחלק אותו לדירות קטנות, אף פעם לא יגידו לך את זה, אני נגד, בסופו של דבר ראשי ערים הם פוליטיקאים, אז הם לא יגידו לך, אני נגד דירות קטנות, אני נגד אוכלוסייה חלשה, אני נגד זוגות צעירים, נגד סטודנטים, אז הם ימצאו איך למרוח אותך. זה כמו בנקים, את יודעת, שהם הגיעו לרף הגבוה שלהם, של הליוויים, הם לא אומרים לך שום דבר, הם מותחים אותך הרבה זמן עד שמגיעים, עד שמשתחרר הכסף. אותו דבר, ממש ככה, באותו מקום. אז כחלון, שר אוצר יקר שלנו, במקום כל מיני חוק, מיסוי דירה שלישית, כנסות, עניינים, בוא קח את זה, את נושא הדירות הקטנות, שם הביקושים. אני יכול להגיד איך כחלון יכול לעזור, אני יכול להגיד איך כחלון יכול לעזור. שר האוצר יכול לעזור מכיוון שמינהל התכנון נמצא היום אצלו. יש ועדה מיוחדת שהם הקימו שיכולה לאשר תוכניות גדולות. הם צריכים לבוא לעיר ולהגיד ככה, כל מי שיש לו בעיר מגרש משמעותי, גדול, שהוא מסוגל לבוא ולעשות לא משהו סלאמס, כמו שעשינו ברחובות את עיר הצעירים, זה 750 דירות קטנות, אבל כמעט 30 אלף מטר של מסחר ושל משרדים ושל מלון ושל מה שלא תרצי, כולל סינמטק עירוני. מי שיבוא ויציע פתרון אמיתי של עירוב שימושים, שמצד אחד יטיב עם העיר, מצד שני ייקח דירות קטנות, ואתכן הצודק, זה משתלם פר מטר, ככל שיורדים במטרש, ברור, המחיר למטר עולה. נקודה.
והוא צריך להכניס את זה לתוך הוודלים האלה. אמרתי אז בזמנו ברעיונות לפני 3 שנים, שאם יכניסו את הקרקעות הפרטיות ויכניסו פינוי בינוי זה יעזור, עכשיו עושים את זה. אני חושב שאם יזדרזו ויעשו, יכניסו גם סמכות כזו, אז יוכלו להתגבר על כך, והעירייה תצטרך לבוא ולהתפשר עם אותה ועדה כיצד לעשות את זה. מעניין אותי לשמוע, כי אתה באמת בעלים של חברה שכיום יש לכם כ-2,000 יחידות דיור בבנייה, כמה מתוך זה דירות קטנות? אני פונקציה לא טובה, אני מחפש את העסקאות האלה, וגם העסקאות החדשות פתח תקווה, ובבת ים רוויות דירות קטנות, כי אני מאמין בזה. אני מאמין שבסופו של דבר זה עסקה תומין מין לכולם, וכשאני מוצא את הבעיות כאלה, אנחנו, המסחר הוא בסדר, הוא גם מכניס לי כשאני בונה, ולעירייה זה בסדר, זה מאזן לה את הצרכים אחר כך, את המגורים. ותשמעי, למכור דירות בפחות ממיליון בלב פתח תקווה, קשה למצוא, אלא אם כן השתלט על איזה טאבה ישנה שמישהו הצליח איכשהו לעשות. ואלה דברים שאני מחפש. אבל אם את שואלת אותי, לפני שהתחלתי לחפש את זה, קרי לפני פרי פלייס, לפני שנה, שבנינו קצת יותר מ-1,000 יחידות דיור, זה ברמה של 10-12%, ולמה אנחנו קוראים דירות קטנות? לדירות של 3 חדרים, 85 מטר, זה לא קטן. ברחוב את היום דירה כזאת מתחילה כבר ב-1.5. איך בן אדם מתחיל את חייו מ-1.5 מיליון שקל דירה? ואם הוא לא מגריל במחיר למשתכן? בואי נראה, אתה יודע, את המחיר למשתכן, אנשים מבקרים את זה רבות, אבל אני לא ממהר להספיד את זה, בואי נראה. בסופו של דבר זה הביא להם דירה בסוף. עכשיו בואו נראה, אם זה גם ימסר בזמן וגם אם קצת אחרי הזמן זה לא נורא והאיכות תהיה בסדר והשכונות האלה לא יהפכו להיות שכונות, אמר לי אופר פטרסבורג טענה מאוד מעניינת, שיכול להיות כמו שאת זוכרת היה שכונות עמידר, האם זה יקבל אופי כזה? אם זה יקבל אופי כזה, אז עשינו טעות ענקית, ענקית, ענקית חברתית. אם זה לא יקבל את האופי הזה, ובסופו של דבר רגעו שם האוכלוסייה הממוצעת של כל עיר, והפוך, זוגות צעירים, ברחובות יש דוגמה כזאת, רחובות ההולנדית, שכונה שאגב אני נקי, לא בניתי שם כלום, שכונה שכשבנו אותה כמעט אף אחד לא קנה שם כלום, והיום יש שכונה הכי צעירה ברחובות, ואנשים מעולים, והילדים שמחים שם. אם זה מה שיקרה, אז הייתה פה תוכנית שכולם העבירו המון ביקורת והצליחה. ימים יגידו. רק ימים יגידו. כנראה אבל שתהיה כבר ממשלה. אני לא נביא זעם. בטוח. טוב, אז אני מאחלת לך מימוש חלומות גדולים עם דירות קטנות. תודה רבה. בשנת 2018 מוצלחת. תודה, גם לך.